שלום לכולם. כאן אור, וכמו שאתם רואים יש עליי סדרה של שיקויים, אבל למה? למה? כי אנחנו הורגים את הווידר. ווידר, הוא היה אמור להיות, אבל לא היה לנו כוח אליו פשוט. אני מצטער אם יש רעש ברקע. אוקיי, אז במקום אלה שהרגו את האנדר דרגון, כולם ביחד, די. אז הנה, כוכב אני לא יכול, אני טומי. חייב. זה התחלה של כל זה התחלה, זה האינטרו. אוקיי, אז מתחילים. 3, 4, והוא הולך להתפוצץ. את הווידר, אול שיט. ואז התחלנו לפוצץ TNT. אני הולך ליער, מי בא? יער, זה ג'ונגל. אני מוריד אותו מזה. בוא, אנחנו קודם... אנחנו הורגים אותו בסורווייבל, אבל הוא אחרי מסוכת שקודם היה לך הסבב הקודם, איך הרגנו אותו? הוא בורח אבל, מה הקטע? כי זה הקטע. מי שרוצה את האייטים. למה? מה הוא עשה? מה הפיג המסכן עשה לו? איזה חרא. אוי שיט. הוא פגע בו. הוא ברח פגעתי בו. לג'ונגל, מה אכפת מי ברח? הוא ברח לג'ונגל. זה הולך להיות מאתגר. כן. למה יש פה בקבוק? אוי, פסטי, זוכר שאני נכון, נתתי. שתיתי. בג'ונגל אני ושחק סוסים. כן, אבל הוא מעצבן. אני שונא את הג'ונגל בכללי. גם אני. holy crap. אני כאן. Oh jeez. די. די. למה אותי? אוקיי. move dude. go dude. I love you dude. אני פשוט בא לקפוץ אליו, אין לי כוח. I love you dude. Wait. I need some yeah. הנה אתה פחדת, הנה אתה. Let's get in some cash. Yeah. אני מעלי המיניגן. הווידר הזה חלש. Holy shit. זה ווידר. הוא לא מוריד לי חצי חיים, הוא לא הוריד לי חצי. כי אנחנו עם מגינים סוסים. אחרי שהרגנו את האנדרגון, אוי, למה אני עדיין? לא משנה. Come on. אני הלכתי לשדרג אחרי האנדרגון, ואז הלכתי חוות אקספי לסדוד. הנה הוא What פחדן the הזה. fuck? איך אני נשרף? עדיין, ווידר הוא עושה זה. אם הוא בא לבית זה בעיה. הרגנו אותו. לא הרגתם אותו, רוצה להתערב שאנחנו הורגים אותו? הרגים אותו, הנה הוא כבר מת החיים שלי. מת, הוא הרג מבית אותו. תומי, האחות שלך מי? אצל מי הנדר סטאר? אצלי. אוקיי, תומי תביא את הנדר סטאר, איפה אתה? איפה אתה? שנייה, בוא לים, אוקיי? הלך. הנה אתה רואה אותי? אוקיי, תביא את הנדר סטאר. לא אהבתי את זה כאן למטה. תודה. תרמת לי. יאללה. מה זה עוזר? זה עוזר לביקון. טוב, אנחנו הרגנו אותו. אני רוצה אותה. שיט. לא ראיתי את זה. לא ראיתי את זה בא. גם אני קופץ עליך אחי. לא. קופצתי לך. וואו, יש קצת לאגים. קופצתי לך, גם טומי. יאללה, כולם לקפוץ, זה מבחן, יאללה. קפצו כבר. שנייה צופים. מי שומע? זה לא מוריד לי חיים. למי יש ביצים? אח למה? איזה שהוא דפקתי לך, בוא. אני באה כבר, אתה מדבר. למה קפצנו לפה? לא, זה סתם. זה לא הוריד לי חיים. אוי, שלוגים. לא לראות בי. לאגים זה מעצבן. אוקיי, אז... שלוגים. יואו, איזה מציאות. די, למה? היו זרוקים כאן 4 יפנדר. אוקיי, אז זהו. מישהו רוצה יפנדר? פאק. די כבר, היו זרוקים כאן יפנדר, רוצים? די, פרסקי, למה? טוב. יש לו עוד תקבל גם ל-IP, שחר. אוקיי, אנחנו 500 מטר מהבית, אז זה החלק השני של הורגים את הבוסים. let's play fun, רק לא, בוא נקרא לזה, הורגים את הבוסים מהר. הורגים את הבוסים, אז זה החלק הראשון, החלק השני כבר מה זה חרא? למה יש בוסים ביקון, אז למה? אם אהבתם, אל תזכרו לעשות סאב, אז יאללה ביי.